אנחנו נמצאים יחד עם טל סמל, האיש שאפשר לומר שכבש את הרשתות החברתיות, ואולי קצת נתן אור מיוחד דרך כל הבלבול של הרשת, בכל מקום ומקום. ואנחנו רוצים לתת לכם קצת זווית אחרת ממה שאתם מכירים אותו, מהמשל והנמשל. האיש הזה שעומד נמצא פה לידינו, שנמצא כאן ימיני, הוא האיש שליווה את אשתו של דידי הררי במשך תקופה לא פשוטה, אם זה בתוך הבית חולים, והוא זה שגם חיזק אותה ברגעים הקשים. ואני רוצה דווקא לשאול אותו את תחילת הקשר והליווי של החיזוק הזה באמונה יחד עם אותה אישה שנפטרה. מירית הררי. קודם כל, באמת, המילים שאני אומר שיהיה לעילוי נשמת מירית בת שושנה, בוא נגיד שבשנה האחרונה שהיא מאוד קשה, אני לא זכיתי להיות לידה, אבל בתקופה הראשונה שהייתה בבית חולים מיכילוב, אז זכיתי באמת להיות כמה וכמה פעמים, ללמוד את התורה שם במחלקה האונקולוגית, שעה שהיא מחוברת לכימותרפיה, וזכיתי גם לשבת תוך כדי עם חולים אחרים, קומה 7 באיכילוב, מחלקה אונקולוגית, מחלקה מיוחדת, קודם כל יש שם רופאים ואחיות מלאכים, שעושים לילות כימים באמת לעזור כמה שיותר לחולי סרטן ולרפא אותם. ובאמת שבאתי אליה פעם ראשונה, אני סיפרתי את הסיפור הזה באחד הסרטונים שלי, היא קודם כל היא הייתה סוג של מנטורית שלי, היא הראשונה שבאמת אמרה לי, יש לך אפשרות פה לדבר תורה. אמרתי לה, אני לא רב, לא אני, היו מסביבה באמת כמה שהרגשתי שאני לא כל כך, כאילו, הוא לא רב, איזה זכות יש לו פה לדבר. והיא אמרה לי, תשמע, אני מבינה אותך, אני מבינה את ה... לא יודע, יש איזה משהו שאני מבינה מה שאתה... אני יושבת באמת הרבה ושומעת, מנסה לא... ושבאתי לה פעם ראשונה לבית חולים, הבאתי לה, אני זוכר, הגילי זהב מהחנות, ועטפתי לה בצלופן ספר תורה, שחומש של בראשית, כאילו, חומש, לא ספר תורה. ואז אמרתי לה, הבאתי לה שתי מתנות, אחת מתנה קטנה ואחת מתנה גדולה, והיא אמרה לי, תן לי את המתנה הקטנה. ואז הבאתי לה גילי זהב, היא פתחה, אמרה לי, זה המתנה הקטנה? אז מה יש לך שם מתנה גדולה אם זהב אתה מביא לי פה? אז הבאתי לחומש בראשית, רשמתי מראש בפנים, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב החסף. ושהיא פתחה את זה וקרא בפנים את ההקדשה, אז היא הבינה ואמרתי לה גם שכל הזהב באמת שבעולם לא שווה את התורה הקדושה שלנו. שיש בה כוח, והיא אמרה לי, תשמע, הדיבורים האלה זה יותר חזק מכימו, זה מצולם, ובאמת, אני ניסיתי לדחוף את עצמי כמה שיותר לבוא לשם, וזכיתי לשבת עם חולים שם, וכשהייתי יוצא מאיכילוב, ואני יכול להגיד לך שכאילו באתי לחזק כביכול, ויצאתי משם מחוזק, יצאתי משם, הרגשתי כאילו... אני לא יכול להסביר את זה, אבל זה היה תקופה באמת שזה היה כמו תרופה בשבילי. לשבת פשוט לדבר תורה עם אנשים חולים, אנשים שבמצוקה. היום שאני מדבר בפייסבוק, אתה צריך לראות מכתבים שרושמים לי אנשים שהיו בדיכאון בחדרים ויצאו כל מיני דברים שאני פשוט בהלם שזה גורם, התורה ככה גורמת לאנשים להתחזק ולצאת מדיכאונות ולצאת מחדרים חשוכים. וברוך השם, אני לא יודע מה זכיתי, אצלכם בערוץ 450 אלף צפיות רק בסרטון אחד. מחר יוצא דרך אגב סרטון ברכת הכהנים, אני מקווה ש... נשמות, כן, שזכו, אומרים לי בוא תדבר תורה עם כמה אנשים, אני מדבר למאות אלפים היום וברוך השם. תשמע, יש לי שאלה שדווקא אני הייתי ככה רוצה לשאול אותך. אתה מספר קצת על החוויות ועל התהליך שלך, אתה מספר על הרגעים שחיזקת את מירית הררי בתוך הבית חולים, ושבעצם
היא חזקה אותך. היא בעצם, כל הסרטונים שהצופים שלנו מכירים אותך מהמשל והנמשל, מהסיפורים, באמונה, זה בעצם הדרך שהיא עמדה ואמר לך, אתה עושה זה? עד שלא התחלתי לדבר איתה תורה, לא הייתי מדבר תורה עם אנשים. לא בווידאו וגם לא בחי. זה קודם כל התחיל בחי, שהתחלתי לדבר פתאום עם אנשים בחנות שלי תורה, והיא אמרה לי, תשמע, פה בחנות שלך יש גם חומריות וגם רוחניות. גם גשמיות וגם רוחניות. יש פה קדושה, אתה לא רק... והתחלתי לדבר עם אנשים כל הזמן תורה. עכשיו אני, שואלים אותי, מה אתה? מה אתה ברסלב? מה אתה... עכשיו אני יכול להגיד שבן אדם בגיל שלי שחוזר בתשובה, אין לו זמן להיות רק משהו אחד, לדעתי. במיוחד אחד שהוא לא ממש, אתה יודע, חסיד, שהוא משבט זבולון, מה שנקרא, שהוא גם עובד, וכל יום הוא צריך לעבוד עד 8 בערב, וגם איפה שהוא מנסה ללמוד קצת תורה, סוג של שבט זבולון. אז כשאני התחלתי לעבוד יהלומים, אבא שלי, יעקב בן רחל, אמר לי, תשמע, הסוחר הטוב זה הסוחר שהולך בין כל הסוחרים. הוא אומר לי, אתה תשב איתי 4 חודשים, תלמד ללטש יהלומים, ואז אתה תעבור ליצחק, ושב לידו עוד 3 חודשים, ותלמד ממנו ללטש יהלומים, וככה הייתי, אני זו בגיל 17.5 התחלתי ללמוד, ליטוש, ועברתי מאחד, כל אחד ישבתי לידו 30 שנה, ספקתי ממנו את כל מה שהוא יכול לתת לי מבחינה מקצועית, והגעתי באמת לרמה בגיל 19 של ליטוש יהלומים מאוד גדולים, באמת ברמה מאוד גבוהה, שאלה שלימדו אותי כבר היו באים להתייעץ איתי, ואז שנכנסתי לתורה, לקחתי את זה ויישמתי את זה גם בתורה. אז מה עשיתי? אז הייתי 7 ראשי שנה באומן, ועכשיו אני יושב עם חבד ויש איתה רב גורן, ואני יושב איתו בהתוועדויות של חבדניקים וקורא ספרים של הרבי מלובביץ', ואני רואה, שומע כל היום דרשות של הרב לוינשטיין, ושל הרב יוסף מזרחי, ושל הרב זמיר כהן, ושל הרב פנגר. אין אצלי, אני ככה, אני חבד או אני ברסלב, מברסלב למדתי את הקדושה של התפילה, למדתי להתפלל, מחבד למדתי את ההתוועדויות, למדתי את אהבת ישראל, למדתי, הרבי מלובביץ' אומר, אתה למדת א' וב', אתה תלמד את החבר שלך א', אתה לא תגיד לא, אני אחכה לגמור את כל השס ואז אני אלמד אנשים תורה, למדת א' ב', למד א', ג' ד', למד ג', אל תגיד אני צריך להיות גאון ואני צריך להיות הרב הכי גדול בישראל בשביל ללמד, להגיד לאיזה יהודי דבר תורה. והלכתי לפי זה ולפי התורה של הרבי, ואני מעריץ גדול גדול של הרבי מלובביץ' היום, וזה לא אומר עוד הפעם שאני אבוא לאומן ואני אבוא לרבנו נחמן מברסלב ובכל מקום שיקחו אותי לספוק תורה וללמוד תורה, שם אני אלך ושם אני אשמע ושם אני אספוג. כן, צופים יקרים, בדיוק בנקודה הזאת אני רוצה גם להמשיך את הקשר המיוחד הזה גם לרבי נחמן וגם לרבי מחבד, לכל גווני הקשת. ואמר לי פעם תלמיד חכם, כבוד הרב, אני חסיד של כולם, חסיד של סאטמר, של בז, של זה, מכל אחד אני לוקח משהו אחד קטן, אבל החסיד הכי גדול של מי אני? של ערוץ 2000. יש לנו פה את הרב הזה ויש לנו פה את הרב הזה, יש לנו המון המון סגנונות. כן, כל התמונות, גם פה מאחורה אפשר לראות את התמונות של כל הרבנים פה, שתבואו את הסכמתם פה על הערוץ המיוחד הזה. אבל אני רוצה קצת לחזור לאותם רגעים שבה אתה מתחיל את הקשר שלך, יחד עם משפחת הארי, עם מירית, זיכרונו לברכה. תספר לנו גם על הקשר, אבל תספר לנו גם קצת את הקרבה שלה לדת, ליהדות. עוד הפעם, כשהתחלתי לבוא, אני הפתעתי אותה עם העניין הזה של התורה. היא לא, אני באתי בתור תכשיטן, היא לא הבינה מאיפה אני בא עם התורה. ואז כשהתחלתי לדבר איתה תורה ואת כל הסיפורים האלה, כי פתחתי לה פשוט את ספר בראשית אחרי שהיא קרה בפנים, והתחלתי לשבת איתה על כל מיני סיפורים עם יצחק אבינו, מי זאת הייתה רבקה, איך היא עשתה את כל, איך אנשים חושבים שדתיים לא אוהבים נשים,
מה זה אנשים בעם ישראל? מי זאת שרה? מי זאת רבקה? מי זה רחל? איזה ענקיות, איך הם שלטו על כל הבית, איך הגבר חשב שהוא הראש, אבל הם היו הצוואר והם סיבבו את הראש לאן שהם רצו. והתחלתי לספר לה את כל הסיפורים האלה על, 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 על רבקה, איך שהיא אומרת... לא ראיתי אותה בוכה, האמת לא, היא אישה מאוד חזקה. ואישה כאילו הייתה מראה הרבה התלהבות. אני יכול להגיד לך שהיה לה קייק, היא הייתה אוהבת לעשות עם קייקים, ועל הקייק היה רשום לה וואו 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 על כל הקייק. למה היא כל דבר שהיא הייתה מתלהבת, היא הייתה אומרת וואו וואו, וגם כשהייתי מדבר איתה תורה, הייתי נותן לה לקרוא את התורה לפעמים, לפעמים הייתי אני מסביר לה, והיה הרבה התלהבות והרבה רצון לשמוע עוד, וכמה שאכלתי, נכנסתי ועשיתי. אני לא רק רוצה שגם אתה תעשה את העשייה, אני רוצה שגם הצופים שלנו יהיו שותפים לעשייה של זיכוי הרבים. אני יודע דבר אחד, שסרטון של טל סמל מגיע למאות אלפי אנשים, וזה לא מובן מאליו. המון אנשים, דתיים, חילונים, אשכנזים, ספרדים, אני רואה זה בכל מקום. סרטון של 3 דקות, של דקה, של 2, של מלשל ונמשל, של זיכוי הרבים, של ניצוץ יהודי, והוא עושה זה. אבל אתה יודע מה מיוחד? בצבא השלם הזה של אנשים, שפשוט אומרים, אני משתף, אני עושה שיתוף, ואני מגיע לזה. אני רוצה שאתה היום, תדבר עכשיו, יש לך דקה וחצי, לדבר לצופים ולמשתפים שלך, שמשתפים את כל הסרטונים שלך. בבקשה וברכה. העולם שהכל נהיה בדברו. אמן, אמן. אתם שם בבית, אל תענו, אמן. אורל קוג'ה, כן, גם בדיוק עכשיו אנחנו מדברים שגם שיתף, אבל אני רוצה שתפנה למצלמה ותפנה לצופים. קודם כל אני רוצה להגיד שהדבר שהכי הריץ אותי והכי חשוב זה השיתופים שלכם, הפרגונים שלכם, הדברים שאתם כותבים לי. מי שאיתי בפייסבוק יודע שאני עונה לכל תגובה. אין אצלי תגובה אחת שנשארת ריקה מתגובה שלי. והשיתופים האלה, ברוך השם, באמת שאתם עושים, זה מגיע לכל האנשים בעולם. יש לי אח שיש לו חבר בפנמה, והוא אומר לו, תשמע, תדע לך, אח שלך טל, יש לי אח תאום, שחר קוראים לו, והוא אומר לו, תדע לך, אם אח שלך הולך בפנמה, ברחוב של היהודים, כולם עושים לו סלמטי מהחלונות, הוא אומר לו. ורדיו לוס אנג'לס צלצלו אליי וראינו אותי כבר פעם, וזה מגיע לכל היהודים בעולם. אני מבקש, מחר עולה בערוץ 2000 סרטון, קוראים לו ברכת הכהנים. בדקה ו-52 שניות כל אחד שיראה את זה, יבין את ברכת הכהנים אחרת לגמרי מה שהוא מבין אותו. אני מבקש, תעשו על זה שיתוף. מדברים, אני רואה פה ראשים שורשים. טל עזריה רושם, אני שיתפתי, יפה אדרי רושמת, אני שיתפתי, מלכה שמש אומרת, אני שיתפתי, אורל קוג'ר אומר, אני שיתפתי. הנה, אני רוצה שעכשיו אתם בשידור מיוחד, כאן, תמשיכו להגיב ולשתף.